נועל חניבל כנראה הופעל באיזשהו שלב, כי ברגע שהבינו שיש חטיפה, אז הם מיד אומרים, חבר'ה, זה חניבל. אנחנו לא יודעים, נפגעו חטופים בשלב שהתחיל ירי של מסקרים וכתממים על הגדר, כשראו את המסות שנכנסות ויוצאות. נועל חניבל אבל זה בכוונה, זאת אומרת, אם הופעל אז הוא הופעל בכוונה, אם נפגעו חטופים במקרה זה משהו אחר. נועל חניבל כנראה הופעל באיזשהו שלב, כי ברגע שהבינו שיש חטיפה, אז הם מיד אומרים, חבר'ה, זה חניבל. אבל חניבל שאנחנו התאמנו עליו כל ה-20 שנה האחרונות, זה רכב שיודעים מאיזה נקודה בגדר הוא נכנס, מאיזה רכב, באיזה צד הוא נוסע, ואולי אפילו על איזה ציר הוא נע. פה זה היה חניבל המוני, זה היה המון המון פתחים בגדר, ואלפי אנשים על כל סוגי כלי הרכב למיניהם, שהיו גם עם חטופים וגם בלי. זה היה משימה בלתי אפשרית לזהות ולעשות מה שעשו. אני יודע שמי שהיה לו חימוש ביד, כתממים והמסקרים, עשו את כל מה שהם יכלו, בלי שליטה, בלי תאום.